לידה שקטה היא בעצם הפסקת הריון החל מהשבוע ה-22, מה שבעצם אומר שהיא לא הפלה או גרידה, זו לידה על מלא. זו חוויה קשה ולא נעימה שיכולה להוביל את מי שחווה אותה לפוסט-טראומה. פוסט-טראומה, כמו שיכול לחוות חייל שחוזר מהקרב. אם הייתי אומרת לכם שבמחקר שביצע פרופסור דני חורש במחלקה לפסיכולוגיה כאן באוניברסיטת בר אילן, מתעסקים בדיוק בנושא הזה. פוסט-טראומה אצל נשים שחוו לידה שקטה. והמחקר שלו עתיד להשפיע על כולנו. אז תסמונת פוסט-טראומטית או PTSD היא הפרעה שמתרחשת אחרי טראומה, מתבטאת בפלשבקים, סיוטים, הימנויות, מחשבות חודרניות. ובעצם אנחנו מצאנו במחקר שלנו שגם אחרי לידה שקטה יש אחוז גבוה של נשים עם PTSD, ובאופן מעניין הגוף הוא עבור הרבה מהם לא תזכורת בעצם לטראומה. אז הסימפטומים יכולים לעלות למשל בכל מיני פעילויות גופניות מאוד שגרתיות, כמו ללכת לשירותים, לקיים יחסי מין, כאבי בטן, ובמובן הזה זה גם PTSD ייחודי בסימפטומים שלו. זה מחקר שעשיתי בהדסה עין כרם ביחד עם שותפה שלי, מלכה נוקריאן. קודם כל מצאנו שאחוז ה-PTSD, ההפרעה הפוסט-טראומטית אצל נשים אחרי לידה שקטה, הוא מאוד גבוה, מעל 40%. וכל הנשים חוות את הפוסט-טראומה אותו דבר? לא, זו שאלה טובה, אז באמת גילינו שיש פרופיל של נשים שהוא יותר פגיע. נשים שהן צעירות יותר, חילוניות יותר, שהאובדן שלהן היה יותר עכשווי, וששבוע האובדן ההיריון היה יותר מאוחר, הן נשים שהייתה להן יותר נטייה לפתח PTSD. אבל בוא נודע להם, הריון מורכב משניים. האם יש חשיבות או ערך גם לשותף או לשותפה שמלווים במהלך ההיריון? גם את זה בדקנו. שאלנו את הנשים על איכות הזוגיות שלהם. ומצאנו שככל שנשים דיווחו על מערכת יחסים זוגית יותר איכותית, עם יותר תמיכה, עם יותר לכידות, ככה הייתה פחות מצוקה נפשית, פחות PTSD, פחות דיכאון. אז אביה, אם נחזור לשאלה שאיתה פתחת את הסרטון. מה שאלתי? איך זה משפיע עלינו? איך זה משפיע עלינו? מחקר הוא כלי בעיניי גם לשינוי של מדיניות, של רגולציה. היינו בכנסת, בדיונים בוועדות שונות, דיונים על חקיקה, מתוך איזשהו ניסיון שהממצאים של המחקר ישפיעו הלאה. ובאופן כללי אני חושב שמהרגע שנעשה המחקר הזה, אז העלינו את המודעות לנושא שהוא הרבה פעמים מושתק, והוא סוג של טאבו בישראל. גיליתי את המחקר של פרופסור חורש, ורק כשקראתי את הכתבה על המחקר שלו, הבנתי שבאמת היה לי פוסט-טראומה אחרי הלידה שקטה. רציתי לראות אם יש ארגונים או עמותות שתומכים ולא מצאתי, וזה בעצם מה שגרם לי לפנות לפרופסור חורש ולמלכה נוקריאן, וביחד הבנו שיש פה הזדמנות להקים עמותה. הקמנו עמותה בשם נרות של תקווה, אנחנו עושים הכשרות לאנשי טיפול, גם רופאים, גם פסיכולוגים, גם עובדים סוציאליים, כדי שהאוזניים שלהם יהיו יותר מחודדות לנושא הזה של לידה שקטה ורגישות למטופלות. אז מה למדנו היום? שהולכת וגוברת המודעות לפוסט-טראומה אצל נשים שחוו לידה שקטה הרבה בזכות המחקרים של פרופסור חורש. בהתבסס על מחקרים אלה ניתן יהיה לצפות בעתיד אילו נשים יחוו פוסט-טראומה בעקבות לידה שקטה.